שלום לכם. בכדורגל יש הרבה רגעים מרגשים במגרש, וכפי שראיתם עכשיו גם מחוצה לו. זה בהחלט רגע מאוד מרגש. אריק, שהוא סמל גדול מאוד במועדון שלנו, פורש היום מכדורגל. לצערנו בנסיבות כפי שצוינו פה, אבל עדיין כשמסתכלים מרגע הפרישה לאחור, אז דרך ארוכה מאוד מסתרעת על מאחור עם הרבה מאוד הישגים ורגעים מרגשים, לצד, כמו שאריק ציין, לא מעט אכזבות, אבל זה חלק בלתי נפרד מהספורט. אף אחד לא בעל מונופולים לניצחונות בלבד. אריק הוא המלדיני שלנו, ששירת במשך הרבה שנים את המועדון, את הנבחרת, וגם נתנו קצת למועדונים אחרים ליהנות ממנו. אבל הוא היום נפרד כשחקן. אני משוכנע, נמצא איזשהו מקום שאריק יוכל להמשיך ולתרום במועדון שלנו, משום שאנחנו לא מוותרים בקלות כזאת על אריק, על מה שהוא סימל, ואני מאוד מאוד שמח שלפחות השנה האחרונה בקריירה שלך לא רק הייתה שנה שחזרת ולפרוש במועדון שגדלת בו, אלא גם היית בורג חשוב מאוד במערכת שזכתה והחזירה את האליפות הביתה, אלינו. ועל כך תודתנו. ואני אומר בשם כולם, בשם השחקנים, בשם המאמנים, בשם בעלי התפקידים במועדון, בשם האוהדים ובשם עשרות אלפי אוהדי מכבי חיפה מחוץ לעיר חיפה. אני מאחל לך שתעסוק בדברים שאתה אוהב לעסוק עוד שנים רבות, ואני מאוד מאוד מקווה שביחד נמצא את הדרך להמשיך ולעשות דברים טובים ביחד. אני מאחל לך בריאות טובה, ושיהיה לך גם יותר זמן להתעסק עם המשפחה, עם הילדים, אלה שישנם, אלה שיבואו, שיהיה בכיף. תודה. תודה רבה לך.